אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים, וכמו תמיד אנחנו לא מסתפקים בפרשנים, במתווכים, באנשים שאומרים לנו סקרים, ואנחנו מגיעים ישר, ישר לאנשים, לתוך העם, מדברים ועושים משאל עם ישיר, מדברים עם אנשים ממש מתוך לב אל לב, לדעת באמת מה קורה כאן היום, בלי עיקופים ובלי סיבובים, ואיתי כבר איתי דוד הצדיק, מה שלומך? ברוך השם, והודו להשם כי טוב. כי לעולם חסדו. אמן, וכן למות. מה אתה עושה פה בשוק? קודם כל, בא להריח את ילדותי. נולדתי כאן בשוק מחנה יהודה, אז אתה תמיד מחפש את עוריך. איזה יפה. אביך, אמך, סבך. אז יש לך פה רק עריכות כבר, עושה לך מצב רוח טוב, כל הזמן, בית כנסת של סבי, ממש מטר מפה. זאת אומרת, אתה קם בבוקר, הולך לשוק ככה לקבל אנרגיה. עד כמה שאפשר, עד שהשליטים שם למעלה מחליטים... ולסגור אותו. לעצר את צעדיו של עם ישראל. תגיד לי רגע, לפני שאני אומר את זה, מה אתה עושה בחיים באופן כללי? באופן כללי מוזיקאי, ואשתי מגדירה אותי מנכ"ל משרד עורכי דין, אז היא קוראת לי המנכ"ל. אני בגילוי נאות אומר לך שאני רב עם קליינטים על צ'קים ורב עם מס הכנסה וביטוח לאומי. אבל אבלים. אבל אבלים. אבל גם נגן, נכון? בוודאי, ניגנתי עם כל עמי ועמי מהצולת הזה. אתה מולטימדיה, מוזיקה, עורך דין, הכל אתה. בסופו של יום, גם אני וגם אתה ניתן דין וחשבון לפני זה שאמר, והיה העולם ונהיה ערומים. איי, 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 נותן את איש וחשבון, גם כל יום לאשתי אני גם נותן, מעבר לספר. רק לאשתי. בדיוק. שמע, אנחנו בימים מטורפים, אתה יודע. יש כל כך הרבה נושאים, ואני אפילו לא יודע אם מספיק לשאול אותך את כל השאלות, יש לי מלן שאלות. אבל אני שאלת אותך, תשאל אותי, אנחנו נדבר ונראה מה אפשר להספיק. קודם כל, מה אתה אומר על ההפגנות? מוצדקות או לא מוצדקות? ההפגנות, מטבע הדברים, הפגנה זה דבר טוב, זה זכותו, זכות לגיטימית. למרות שמבחינתי, זה מזכיר לי את סלח שבתי, שאת אלה שצועקים לחם ועבודה, זה לא יעיל. השליט, וכשתכף נדבר ונרחיב מה זה שליט ומי זה השליט, השליט נתן לך אשליה שקרה בדמוקרטיה, שאתה יכול, רשאי לצאת ולהפגין, ואתה לכאורה בוחר את השליטים שלך אחת לארבע שנים. הבל ורעות רוח. הפגנות זה דבר נורא נחמד, זה מצטלם מאוד מאוד טוב בטלוויזיה. כל ההפגנות שאני רואה בחוץ, בתקשורת, הן הפגנות יזומות, ממסדיות, רובן ממומנות על ידי הגרועים באויבי ישראל, כשהמטרה היא אחת, להוציא את עם ישראל, לגרום לו להיות אלים, כלפי השוטרים שלנו, כלפי אחינו הפקחים, כלפי כל אדם שהוא יהודי, שהוא מטעם החוק, הוא הנציג של החוק, והכל על מנת לגרום לפלישה של כוחות זרים, שיבואו לעקוף עלינו משטר שאנחנו ממש לא רוצים, ראה דוגמת ארצות הברית. זאת אומרת, ההפגנות האלה הן יזומות של השמאל כנראה. יזומות, מעטות ההפגנות שהן ספונטניות. הפגנה ספונטנית זה הפגנה שתכליתה לא אלימות, לא גסות רוח. עם ישראל הוא לא עם אלים, הוא לא צריך להיות אלים, אנחנו לא, לא, אל יהיה חלקנו בחברת כל מיני כאלה ואחרים. ואיך המשטרה לדעתך מטפלת בזה? תן הציון. בוא נראה, בוא נראה, ציון אחד זה גרוע מאוד. לא, אתה לא יכול לשאול ככה. בינוני, טוב, טוב מאוד. אתה לא יכול לשאול שאלה כזאת. תן לי ציון לגבי המשטרה. אתה לא יכול לשאול שאלה כזאת, משום ש... אני אגיד לך, אז אני אענה לך. כשאתה אומר משטרה, אז קודם כל אני חייב גילוי, שוב, גילוי נאות. חבריי, מיטב חבריי, חלק מחבריי הם שוטרים. אוקיי. קצינים, בכירים. משטרת ישראל היא משטרה מצוינת. או, אלא מאי, אלא מאי, עכשיו אני אגלה לכבודו, משהו שאולי כבודו לא ידע. לא ידע. אז יש מה שנקרא רש נקודה למד נקודה למד. כן, רש חט למד. רש חט למד. מה זה רש חט למד? יש שיתוף פעולה בין משטרה שקוראים לה פימה, שנמצאת בארצות הברית, זה מין משטרה פרטית שהקימו אותה בארצות הברית, ואף לב אפלה, פתאום יש לנו קרן אברהם וקרן רנד ושיתוף פעולה בין המשטרות, ופתאום כל המשטרות של העולם לבושות שחור וכסדות. מה אתה אומר לי בשביל בעצם? מה שאני רוצה להגיד, שהסדר העולמי החדש מחליף את משטרת ישראל טיפין טיפין. אני רוצה להגיד שהסרטן הזה זחל אלינו, אם זיכרוני אינו מתעני, אני מקווה שאני לא מתעני, מ-67. אין סרטן. אותו סרטן שנקרא הקרן להחרבת ישראל. כל אותם הגורמים שקצבו את ימיה של מדינת ישראל. ואם אני אצטט לך, תכף אני אצטט לך את המשוקץ הזה, את הנרי קיסינג'ר, שאומר באחד הרעיונות שלו ב-2012, שמדינת ישראל היהודית תסיים את תפקידה בשנת 2022. ואני משאיר את הכל לדמיון שלך, אגב, גם נאומי חזן אמרה את זה, תוך 100 שנה מדינת ישראל לא תהיה דמוקרטית, ובאה לציון גואל. עד כדי כך. כן, אז ב-67 הכניסו את הקרן להחרבת ישראל, מה הטעם הפשוט? כי אי אפשר עלינו צבאית ואי אפשר עלינו אמונית. יפה. עם היהודי, עם חזק. זה אני מזכיר. תגיד לי, צריך בחירות עכשיו לדעתך? זה לא רלוונטי, כי מה שאנחנו רואים עכשיו זה המריונטה האחרונה. לא יהיו יותר, כל מי שיבוא יבוא מריונטה כמו זה שנמצא. עכשיו, כל השליטים שלנו... אתה גבוה לי מדי. תן לי את זה בתכלס. תראה, השליט האמריקאי, הנשיא האמריקאי שאפשר היה לקרוא לו איזה סוג של נשיא, זה היה לינקולן והורידו אותו, וקנדי שניסה להחזיר את תקן הזהב, והוא ירתו אותו.
אצלנו, כן. אצלנו, כן, נהוג לחשוב שהזקן היה, ואתה מדבר עם מלח הארץ. כן. אז נהוג להגיד שהזקן בנה את המדינה, אז גם את זה אפשר להיכנס ולנבור, אז גם לצד המזרחי יש הרבה מאוד מה, היה מה לתרום להקמת המדינה. אבל אם אתה שואל כשליט, כל השליטים שלנו הם מריונטות, כולם נשלטים. על ידי מי? על ידי כוח, אתה רוצה שאני אגיד את המשפחות? אז אני אפנה את הקהל של הצופים, שילך יברר מי הבעלים של הפדרל ריזרב האמריקאי, שהוא ממש לא פדרלי, ממש לא פדרלי, הוא בנק פרטי לכל דבר ועניין. תראה את השמות שמופיעים שם, הם הבעלים של העולם. אני מדבר על משפחת דופונט, משפחת כהן, רוטשילד, רוקפלר. אז הם מנהלים את הארץ. בוודאי, הם מנהלים את כל העולם. הבנתי, אבל בכל זאת, בחירות כרגע, מה אתה אומר? זה לא משנה לי, אני בכל מקרה בבחירות לא בוחר. למה? לא, מהטעם, כי זה לא רלוונטי, הם מרמים אותי, אם מרמים אותי, אני רוצה לדעת. שמרמים אותי, ואני לא מוכן להיות מרומה. אם יהיה ביבי או לא יהיה ביבי, זה לא משנה. אני, בעוונותיי, אני מודה גילוי נאות. אני בחרתי בביבי נתניהו, ואני האמנתי שביבי נתניהו, בן ימין, נתן השם לעמו. אני האמנתי שיש כוחות שמנצחים את הרע. ואז מסתמה, כן, מסתמה, שאבא שלי צדק. אל תאמין בעצמך עד יום אותך, אמר רבי שמעון. ואבא שלי אמר, לכל איש יש שלד בארון. ואין לך אדם שאין לו קופה של שרצים, וביבי נתניהו יש לו, ולבוגי יעלון, אתה יודע מה, גם לי יש קופה של שרצים. אז גם מה... לי יש, אין אדם שאין לו קופה של שרצים. אבל שורה תחתונה, אנחנו קצת מבלבל אותי. שורה תחתונה, אין, בחירות לא רלוונטיות, ביבי נתניהו זה השליט, השליט האחרון. מה זאת השליט האחרון? ממשלת בובות, יהיה פה ממשלת בובות שתישלט על ידי ממשלה עולמית. ממשלה עולמית שתשב, אני רוצה... מה זה נבואה? אתה אומר לי שם נבואה? לא, זה לא, זה דברי, אני תכף אצטט לך ואתה תראה בעצמך. אבל מה זאת אומרת, אתה אומר דבר שהוא נבואה, כרגע זה נבואה. אתה מרשה לי לצטט לך? אבל מה שתגיד לי עכשיו זה עתידי, אתה לא אומר לי מה שקורה עכשיו. תראה, נבואה, נבואה ניתנה, בוא נסכם שנבואה ניתנה לשוטים. אני מסכים. בוא נסכם גם מעבר לזה, עוד ואני אוהב אותך, אתה חביב עליי. אני מתחייב, קבל עם ועדני לפני כל עם ישראל, שבמידה, במידה, ואני אצא, שאני אתבדה, ויצא שאני טיפש, אני אגיד בראש עם ועדה כאן, אני אסתובב ערום ואגיד, אני אדיוט גמור. לא צריך צלו, לא צריך ערום. מילה קטנה על רוני גמזו מעל הפרויקטו, מה אתה אומר עליו? הוא עושה עבודה יפה? לא מכיר את רוני גמזו, שמעתי את השם הזה רק הבוקר, זה לא אומר לי שום דבר. לא אומר לך כלום. יש לך, אתה לא יודע אם ציון נותנת לו, אם הוא טוב, לא, ממש, ממש לא יש לי, אבל דברים אחרים להגיד לך. אחרי השנייה. צריך להגביל לך את בגץ עם חוק ההתגברות. את השאלה הזאת אני מעדיף לא לענות עליה, כי הבטחתי לאישה שאני מאוד מאוד אוהב שהיא זוגתית יחיה, שאני לא אכנס לפינה האפלה הזאת. יש לי כיתונות להגיד, אבל אתה יודע מה? על המשפט, על הבגץ. כתוב, היו עיניך יראות את מוריך, כתוב, שופטיך השיבה ויועצנו כבראשונה. אני לא אגיד מילה על שופטי ישראל, למרות שיש לי קופה מילה. אבל נגיד טובה דבר אחד על המשפחתיות, כמה חשובה המשפחה, כמה חשוב אבא ואמא, תן לי מילה על זה, תן לי, תוציא אותי משהו עם עתידיות. אז אני אוציא אותך עם הבסיס. משהו נעים, אופטימי. נתחיל קודם כל עם אבא ואמא, משפחה. אתה משפחתי זה הדבר הכי חשוב. אמן. הכי חשוב. אחר כך, קהילה, עם ישראל. עם ישראל זה אומר שליח ציבור, זה אומר פרנס, זה אומר מלביש ערומים, זה אומר בית כנסת. זה אומר עולם חסד ייבנה. כן, רק עם ישראל, רק אלוקי ישראל, רק תורת ישראל. ולכן אנחנו יושבים, עם ישראל יושב להם כאן על הברית. אל תלך עוד, אל תלך עוד. אני צריך להם פה מי שהבטחתי לה. תהיה עם הטלפון, אני אקרא לך בהמשך, בסדר? ותודה. תביא את הצדיק, אני אהבתי לדבר איתך, אל תלך עוד. אלה מקצתו, אל תסכן את החלק שלי בעולם. אתה איש טוב יקר. בואו, הבטחתי לגברת, אנחנו רוצים לראות עוד הרבה אנשים שמצאים כאן בשוק, מחנה יהודה, לשאול על ליבם ועל מצבם ועל מצב המדינה, ובכלל שלום לך. את יכולה להוריד רק את המסכה. מה שלומך? שמך בישראל? מזי ירוש. ומה את עושה פה בשוק עכשיו? באת לקנות מצרכים? בשוק באתי אחרי התקופה הארוכה שאני בבית. שמה? באת? שאנחנו בבית, תקופה ארוכה. כן. להתאוורר. כבר נמאס לנו. אמרנו שאנחנו נמצא להתאוורר היום. מצוין. ואיפה זה? רק בשוק. נכון, נכון. למה אנחנו משתדלים לשמור... את גרה בירושלים? לא, לא. הוריי ילידי ירושלים. ואת? אני ילידת לוד. ואת עובדת במה? מה את עושה בחיים? מדריכת תיירות. עכשיו אין עבודה. אין עבודה, לצערי הרב. מצב לא טוב. אנחנו שבתנו ראשונים, ואנחנו נחזור לעבודה אחרונים. אם. אם. לא, יחזרו, בסוף יחזרו. בואי תוריד את המיקרופון למטה, תאמרי ככה, שהוא מתחת הסנטר. תגידי לי, מה דעתך ההפגנות שכרגע קורות בעם? מוצדקות, לא מוצדקות? איך את רואה את זה? תראה, אני ימנית. אבל אני ימנית עם היגיון. אני לא... נגד כל הפגנה שלא תהיה. אפשר לדבר, אפשר להביע דעה, אפשר להגיד, זה הפך להיות נוראי, פשוט. למה? יהודים שונים יהודים, דבר כזה, איפה נשמע כזה?
איפה נשמע כזה דבר שיהודים שונים יהודים? אנחנו לא צריכים כבר את הערבים שיגמרו אותנו, אנחנו נגמור את עצמנו בצורה הזאת. מה, אז ההפגנות האלה הן אנרכיסטיות, כמו שאומרים? אנרכיסטיות לחלוטין. למה? איך את רואה את זה? תראה, למה? אני לא בעד ביבי, אף פעם לא הייתי, לא אהבתי. לא קשור עכשיו לביבי. אני לא, אבל הוא עשה כאלה דברים למדינה הזאת, שאנשים לא חושבים, תעשו רשימה. מה האדם הזה עשה למדינה? באמת. עכשיו תראה מה הוא צריך להתמודד היום. עם איראן, עם החיזבאללה, עם השמאלנים, עם המשפט שלו. עם המשפט שלו, עם מה לא. אז הם אומרים לו, שמע, קח פאוזה, תצא קצת, תעברר את העניינים. אם הוא יעזוב, יהיה פה קטסטרופה, אני אומרת לך ככה. כי אין, אני לא, לפי דעתי, אני לא רואה אף אחד שיכול למלא את מקומו. אף אחד? אף אחד. עד כדי כך הוא היחידי? לצערי, תראה, יש הרבה אנשים כישרונים, הרבה אנשים בעלי ניסיון אדיר, לא נותנים להם להיכנס לממשלה. לא נותנים להם. פשוט מאוד. אבל תגידי לי רגע, לגבי המשטרה, היא מתנהגת נכון, לדעתך, היא עושה עבודה טובה מול ההפגנות האלו? תראה, המשטרה עושה עבודה טובה מאוד לדעתי. מה אתה מצפה משוטר, כן? שהולך להגן על האזרח. כשהאזרח עצמו מרביץ לו. איפה נשמע כזה דבר? ורק מחפשים, השמאלנים רק מחפשים את הטלוויזיה, להראות בדיוק איפה השוטר טעה. אתם קובלים את הידיים של החוק, פשוט מאוד. אני לא אומרת שהכל תלית שכולה תחלת. יש מקרים יוצאים מן הכלל בהחלט, אבל לא, אי אפשר לקחת את החוק לידיים. מה זה? בקיצור, ההפגנות האלה נראה לך שהן כבר לא מוצדקות, והטיפול של המשטרה הוא מצוין. תראה, אני אומרת שוב, תעלו את דעתכם בצורה חוקית. תעלו את דעתכם בצורה מתורבתת. לא שמישהו מממן אתכם מאחורה. ואני לא רוצה להגדיר מי זה. מי זה? ברק, מי זה? כן, ברק עושה את זה. ברק מממן אותם. למה? חופשי. למה? הוא רוצה להפיל את ביבי בכל מחיר. אבל הוא לא מבין, הוא לא מסתכל. ברק הוא לא בן אדם פשוט. ברק היה ראש ממשלה. ברק היה איש צבא. תחשוב על העם שלך. תחשוב על זה שעכשיו כל הילדים שלנו, הנוער שלנו, הכל מתפצל, צונים אחד את השני. למה? תשמע, אבל זו דבר שאת אומרת על ברק, אני יכול להגיד על ביבי, אתה רואה כזה בלגן, כזה אירועים, יש לך תיקים. בוא, למה אתה עושה זה בכוח? ביבי, תן לא למישהו תלית, לנהל את ביבי זה. לא תלית שכולה תחלת, אני מודה בזה, אבל אני חושבת שיותר מ-60% זה תיקים תפורים עליו. תראה, אנחנו כבר במשך 3 שנים, 2 שנים, אתה מתעורר בבוקר ביבי, בצהריים ביבי, בלילה ביבי, אמא של ביבי, אחות של ביבי, הבן של ביבי. מה זה? זה לא חתרנות? יש גם דברים. הם שמו להם, זהו, להוריד את ביבי. ולכן כל הסיפור. אז בואו נדבר קצת על הפרויקטור החדש, גמזו. מכירה את רוני גמזו, הפרויקטור החדש? לא. שמטפל בקורונה. כן, שמעתי. מה, את מכירה אותו, איך, מה לדעתך הוא עושה עבודה טובה? אין לי דעה עליו, באמת, אני כן. לא מכירה, לא יודעת. אבל באמת רצוי שמישהו ייקח את הפרויקט הזה ויעשה את זה בצורה מאוד מסודרת. כי הדברים פשוט, אתה מרגיש שהדברים יוצאים מכלל שליטה בכלל. אני אתן לך את שלי. אני אומרת שאתה מרגיש שהדברים יוצאים מכלל שליטה. בטלוויזיה אומרים לך, יש לך סימפטומים, תיגש. איפה? לא מקבלים אותך, עד שיהיה לך סימפטומים. גיסתי, הקלה שלה והחתן שלה מצאו חיוביים. היא מטפלת בילדים שלהם. היא מבקשת להיבדק. לא נותנים לה. אז העסק מבולבל עדיין. מאוד. אז אולי עוד פעם, הממשלה לא מתפקדת טוב. הממשלה היא, לא שהיא לא מתפקדת. לא נותנים לה לתפקד. אולי צריך בחירות, באמת. לא. לאן יוביל אותך בחירות? יחליפו את השלטון. למי? יש גם אופציות. יאיר לפיד, בנט, גנץ, תגיד יד. אם אני כבר חושבת, אני חושבת על בנט. אני חושבת על בנט. כי הוא בן אדם החלטי, בן אדם שמה שהוא אמר הוא עשה עד עכשיו. עזוב את השנאה ביניהם, זה לא מעניין אותי. אבל בנט, אני חושבת שהוא הרבה יותר רציני. אולי זה בחירות, הנה, שאולי יתת לו צ'אנס. עשו מה שאתם רוצים, אבל אני חושבת שבמצב שלנו היום, במצב הכלכלי היום
למעלה ממיליון אנשים אין להם אוכל, אנשים שאיבדו את המשרות שלהם, את העבודה שלהם, את החיים שלהם, את הקריירה שלהם, את התוכניות שלהם. היום לקחת ולעשות בחירות זה חוסר אחריות משווע. מצד שני, את אומרת שיש בלגן ואין תפקוד נכון. מצד שני, כל הגנרלים צריכים לקחת, איך אומרים, החלטה ולהגיד, זהו, מספיק, אנחנו בשביל העם. כל הדעות שלנו וכל מה שיש לנשים בצד, קודם נציל את העם הזה. אחר כך, תלחמו איך שאתם רוצים. פסקת ההתגברות, מה דעתך עליה, שרוצים לעשות או כבר לא יעשו? שמה? פסקת ההתגברות, נגד בגץ. אני נגד זה ששוללים כוחות מבית המשפט. נגד זה לחלוטין. אני חושבת שבית המשפט זה המקום, אני ככה יודעת, כן? נכון שאומרים וכל מיני, אבל אם אנחנו לא נפתח בהם, לא יהיה לנו כבר למי לפתוח. טוב, בוא נאחל למדינה שיהיו חזקים מאוחדים, ושימשיך טוב, אבל שיהיה שינוי לטובה. ושיהיה שלום. אמן. וניפטר כבר מהמחלה הזאת. אמן ואמן, תודה רבה שבאת לפה. אנחנו נעשה הפסקה קצרה, כבר נחזור עם עוד הרבה הרבה אנשים שרוצים לדבר כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים. אל תלכו לשום מקום. ביי ביי. חזרתם אלינו, אנחנו בערוץ 20 כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים, הרבה שובים, הרבה עוברים, הרבה באים, וכולם יודעים ורוצים לדבר, לא מתוך מתווכים ולא דרך סוקרים ולא דרך אנשים ולא פרשנים. הם יגידו לך במלוא ליבם מה דעתם ומה צריך לעשות ואיך המצב ומה נכון, מה לא נכון, לא צריך לנחש. יש לנו את כל העם, ממש משאל העם. שלום לך איתן, מה שלומך? שלום ברוכה, ברוך השם, בסדר גמור. איזה הבן הזה, איך קוראים לו? זה החמוד שלנו, קוראים לו אריאל. אריאל הצדיק. אריאל, אריאל מגיע. מה אתה עושה בשוק, איתן? אנחנו הגענו הנה עם כל המשפחה, ברוך השם, נולדו לנו לפני כחודשיים תאומים, וברוך השם זכינו להגיע הנה לירושלים על מנת להתחבר ככה לשורשים הקדושים, וגם לטעום מהטעימות שיש לכל אחד ואחד פה מהאוכלוסייה המגוונת כאן שנמצאים כאן בעיר. יפה. בוא ספר לי דרך אגב, אתה רואה את ההפגנות שקורות כרגע בשטח במדינה? בהחלט כן, מדי פעם אני זוכה ככה לראות טעימות. מה אתה אומר? תגיד איך אתה מרגיש כלפי, מה אתה אומר? זה ההפגנות מוצדקות? ככה, אני טוען שיש לנו מנהיגים, ובסופו של דבר רוב מוחלט במדינת ישראל קבע את אותם מנהיגים, ואני נותן את הבחירה אך ורק בידם, על מנת שבעצם יעשו את הבחירה הנכונה. אז ההפגנות שנגדם אתה לא מקבל אותם? תראה, בוא נוריד אותו כשהוא מפריע. איפה אמא? אמא, אמא, בואי קחי אותו, קחי אותו, הוא רוצה אותך. כן, מה אתה אומר? ההפגנות מוצדקות, היית תהיה איתי. כן. מוצדקות? לא, תראה. לא מוצדקות. ההפגנות עצמם לא מוצדקות בכלל. למה? מאחר וכפי שאני רואה לאחרונה בטלוויזיה על הרבה התפרעויות ועל הישארות עד השעות הקטנות של הלילה וכל מיני תופעות לא עולמות והתכנים ככה כפי שהם משודרים, אני ככה תמיד הייתי אומר להתחמק ולראות דברים כאלה. זה מה שזכיתי עד עכשיו לראות בהפגנות האלה. אני אמרתי, כפי שאני בעצם מציג את העמדה שלי, גם כלא תושב ירושלים, את ההחלטות אך ורק בידי המנהיגים שבעצם רוב מוחלט ממדינת ישראל בחרו בהם. איך המנהיגים לדעתך? אני חושב שהמנהיג שלנו מנהיג את מדינת ישראל על הצד הטוב ביותר. אנחנו זוכים לראות ככה את היום, את כל התגובות בהתנהגות הטובה שבעצם נוצרת פה לכל אחד ואחד באמצעות העברת התקציבים שהם קיבלו מביטוח לאומי עבור הילדים שלהם. אז אין ספק שכאן מתואר באווירה כאן את כל ההעלה והעוצמה שמשודרת כאן לאוויר, ואני שמח שהיום ככה התמזל מזלי שבדיוק ביום הזה, בעיתוי הזה, אני ככה מגיע לעיר הקודש, עיר ירושלים, טרם נסיעתי לאלת. ואני, מה אתה עושה בחיים? זוכה, אני היום מכונאי רכב. מה אתה? מכונאי צמה, ציוד מכני הנדסי. כן. אז באת לבלות בירושלים? בהחלט כן, עם כל המשפחה כולה. ותגיד לי, ודעתך, כל הסיפור הזה שאנחנו ככה רואים, מרגישים שיש פה איזו אווירה ש... קצת בכל זאת בלגן, יש פה איזה נגיף שעושה שמות, והעם אין לו מה לאכול לחלקו, וקצת מרגיש שהוא מסכן את הבריאות, ואיזה בלבול כזה, כולם כועסים. וזה בסדר, נכון? מותר לכעוס, מותר לבעוק. אז למה בעצם ההפגנות האלה שאומרות, חבר'ה, תעשו שינוי, אנחנו רוצים, זועקים את כאבנו, למה זה לא בסדר?
תראה, המצב הזה שנוצר היום בעקבות אותו נגיף וגזרה מאוד מאוד גדולה, אנחנו יכולים ככה לראות גם שזה לא דווקא אצלנו, הם קורים בכל העולם, אנחנו רואים גם מדינות מאוד מאוד שונות עם מצבים הרבה יותר גרועים מאיתנו. אני ברוך השם זוכה לראות שמטופלים כן מקבלים בסופו של דבר מענה עולם בבתי חולים בארץ. רק לאחרונה, כאשר, כפי שציינתי, הילדים שלי נולדו בו בעידן של קורונה, וכאשר שמעתי שבאיטליה אין מיטות לחולים, וכל יום מתים שם, ואנשים שם הולכים שם עם מסעיות של גופות. אנחנו בסדר גמור. רואים, אני בהחלט, יש פה עסק שעובד לדעתך. אני בהחלט רואה, אם אני הייתי בשטח והייתי בבית חולים עצמם וראיתי, ברוך השם, שאין ברוך השם את המצב כמו באיטליה ובמקומות אחרים, אז אני מתאר לעצמי שאנחנו נמצאים במצב יותר טוב ממה שנמצא בעולם. המצב לא טוב בכל העולם, אבל ברוך השם, במדינת ישראל, אפשר להגיד שברוך השם, אנחנו לעומת כולם, נמצאים במצב טוב. מה דעתך על הפרויקטור החדש, רוני גמזו, פרופסור רוני גמזו? אני חושב שכל פרופסור וכל איש מקצוע שמגיע מכל גוף כלשהו, יש לו את היכולת והכישורים שלו יביע את הכישורים שלו, כמובן באופן המיטבי, וברוך השם, על זה אנחנו ככה נשמחים על כל אחד ואחד מהאיש מקצוע, ואנחנו שמחים שכל אחד וכל אחד מאנשי מקצוע יודע להביא את היכולת שלו באופן המיטבי. המשטרה מתפקדת נכון מול המפגינים בשטח? תן לי ציון למשטרה. אחד זה גרוע מאוד, שתיים לא טוב, שלוש בינוני, ארבע טוב, חמש טוב מאוד. תראו. תן לי ציון למשטרה. תראה, אני לא תושב ירושלים, מאחר ואני לא תושב ירושלים, אני לא יודע באמת עם מה... אבל מה שאתה רואה בתקשורת. בדיוק. אז מה שאני רואה בתקשורת, תראו, חבר'ה, אנחנו מדברים פה על, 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 אתם ראיתם מה שהולך בשעות, מה שהולך בלילות, ואתם ראיתם מה שקורה בעצם עם כולם, איך שהם נכנסים בתוך המעברים, ומישהו צריך לבלום את זה, מישהו צריך לעצור את זה, מישהו צריך, כאשר יש תופעות של חס וחלילה ונדליזם, כפי שאתם זורקים, ואתם רואים מה שקורה בארצות הברית וכולי, מישהו צריך לעצור. אז המשטרה עובדת לך נכון. אני חושב שמשטרת ישראל גם מגלה כלפיים גם מאוד מאוד איפוק. ראינו את זה, שיש כמה מקומות שהם נכנסו ואמרו לו לא לכנס, ומשטרת ישראל כן נתנה להם איפוק כדי לכנס. אז אנחנו באמת, אני גם, כפי שתיארתי לעצמי גם בטלוויזיה, כפי שזה נראה, האיפוק הזה מורגש. אנחנו נקווה כמובן שאנשים לא יחצו את הקווים ואת הגבולות, וככה יגרמו ככה נזק כולל, כי בסופו של דבר המטרה שלנו היא ליצור את האהבה באמצעות דרך ארץ. שבאמת כל אחד יביע את הנושא שלו, אבל כמובן שיתחשב גם באחר, שלא יהיה לחשבון הנוחות שלו, חשבון לסביבה שלו בכל. אתה אומר שהמשטרה בסך עושה עבודה טובה, אני רוצה לסגור את זה באיזה כמה מילים על ערכי המשפחה. מה דעתך על אמא ואבא, מה זה משפחה? תן לנו איזה כמה מילים טובות על ערכי המשפחה, אם אתה חושב שהיא חשובה, ולדעתי, כמו שאני רואה אותך, יש לך משפחה יפה. טוב, תראה, לאחרונה, כפי שתהיה. כפי שציינתי, נולדו לי גם תאומים בנוסף לשתי ילדים שיש לי. ברוך השם. בעיצומו שנות הנעורים. אז אני חושב שמשפחה זה דבר מאוד מאוד דומיננטי, זה דבר מאוד מאוד משמעותי. זה דבר שחייב שיהיה בו אווירה קולקטיבית, בשביל שכל אחד ואחד נותן מעצמו. וביחד אנחנו, ברוך השם, יוצרים לעצמנו חברה מאוחדת, חברה עם בעלת משמעות ואור, שמהווה דוגמה לכל העולם. אמן, איתן, כל הכבוד לך, מילים כדורבנות, שמור על המשפחה שלך, תודה. ועל אשתך, ועל הילדים ועל הכל, ואני רואה אותך כי אוהב את ישראל, אוהב את המצב, ומאמין בהם בשליטים ומנהיגים ובמשטרה, ואומר שאנחנו בסך הכל נשתלט על המצב. בעזרת השם, בזכות דרך ארץ ואהבת ישראל שיהיה לכל אחד ואחד מאיתו, אז כל אחד יעתיק גם את הדברים האלה, ובסופו של דבר ניצוד בעזרת השם עתיד טוב יותר. אתה לא הולך להפגין אבל. אני לא הולך להפגין. למה? כי אני, כפי שאני גם הבאתי את העמדה שלי, שאני מאמין מאוד במנהיגים, וגם אם זה איש שמאל או ימין, בסופו של דבר כולנו בחרנו בהם. אם אנחנו בחרנו בהם, אנחנו צריכים לכבד את הבחירה בדיוק של האחר. איתן, כל הכבוד, תודה רבה לך. אמרת דברים נכונים יפה מאוד. תודה רבה. כל הכבוד, כל הכבוד. כל הכבוד, באמת יפה. אני הבטחתי לדוד הצדיק, דוד, בוא. הוא היה חשוב להגיד עוד כמה מילים, ואנחנו עצרנו אותו. אז דוד, הופה, דוד. טוב, אז רק, דוד, עוד דקה, דוד, עוד דקה, אנחנו איתך, דוד. עוד דקה, יש פה הבטחה. יש לצחוק, בואי, שבי. הבטחתי לדוד עוד כמה מילים, אבל הנה גם לך יש המון אנשים היום בשוק מחנה יהודה בירושלים. כולם רוצים להביע את דעותם ודעתם. מה שלומך, גברתי? ברוך השם, בסדר. מה שמך בישראל? ישראל, קוראים לי אסתר קולט. אסתר, אני ראיין אותך, אסתר. איפה את גרה בירושלים? אני גרה ברחובות. אז באת לטייל פה ככה לבלות. כן. אתם חברות שלה? מצרפת. נעים מאוד, בונז'ור. והבת שלי. למה היא התלהבה? היא שאלה איך קוראים לך, אמרתי לה עודד מנשה. והיא נורא התלהבה. למה?
אמא שלה קוראים לה עודת, ואבא שלה זכרונה לברכה מנשה. אהבה נורא. הייתם מה זה? עודת מנשה. הלו. Je m'appelle Odette Benaché. Tu t'appelles? Je m'appelle Gillette Pnina. Alors, tu t'appelles? Laurence. Laurence, ok. Merci beaucoup. Comment ils font? בואי, תספרי לי קצת, תספרי לי מה המצב, איך את מרגישה כך בארץ היום? ברוך השם, אני גרה ברחובות 36 שנה. מה דעתך על המצב היום בכלל אופן כללי, כל ההפגנות, מה שקורה בשטח? אני לא בשטח שמה, אני רואה בטלוויזיה וזהו. למה את לא יוצאת להפגנות? אני הייתי כשהיה גוש תקציב וכל הדברים נגד השמאל. אבל עכשיו ההפגנות לא טוב? אין לי כוח. אבל הן מוצדקות לדעתך ההפגנות? הן מוצדקות? לא הבנתי. ההפגנות, תעזרי לי בצרפתית. מניפסטציון. מוצדק. לא מוצדק? לא. מדוע? פורקווה? כי הם גושיסט. תגידי בעברית. הם שמאלנים, הם נגד נתניהו, ולא מוצדק למה שעושים. זה אשמתו שלנו שיש לנו מגפה, שאנחנו נחזור כולנו בתשובה, ולא יהיה לנו מגפה. זאת אומרת, הם כועסים על זה, והוא אומר, הוא לא הביא את המגפה. מה אתם רוצים מנתניהו? הוא לא הביא את המגפה, מה אתם רוצים ממנו? לא, הם עושים להוריד אותו. מפריע להם. למה? למה? כי רוצים את המקום. אחד אמר ביום חמישי בתוכנית שלכם, גנבו לנו את המדינה. מה זה גנבו לנו את המדינה? מדינה זה לא שלהם, זה לא של אף אחד. זה הארץ של הקדוש ברוך הוא נתן לעמו. אחרי את אומרת שההפגנות האלה הן סתם ממוענות. רוצים את השלטון, זה אתם רוצים. אין שם אמיתי, אין שם משהו אמיתי. לא, מה פתאום? זה לא אמיתי. ואיך המשטרה מטפלת בעמדתך בצורה טובה, נכונה? כך מסתכלת. לא יודעת. לא. ראית את הפרויקטור החדש, את רוני גמזו, הפרויקטור החדש שמטפל בקורונה? לא מסתכלת הרבה על הדברים האלה. את לא מכירה אותו מספיק טוב? ראיתי אותו. אז איך עובד, עושה עבודה טובה? תשמע, שמעתי את החדשות בבוקר, בכל חי, ו... לא יצא שום דבר, כי היה לו הרבה מתים השבוע. ביבי מתפקד טוב לדעתך? ראש הממשלה מתפקד נכון? ביבי מתפקד טוב לדעתך? לדעתי אין מישהו שיחליף לו אותו. עד כדי כך? עד כדי כך. למה את אומרת את זה? עד משיח בעזרת השם. עד אז הוא צריך להיות? כן. הוא ידן מפתח למשיח, ככה אומרים. הרבי אמר, לא אני. אבל אתה חושב שהוא עושה עבודה טובה בקורונה? ברוך השם, יש לו כוח, הוא ימשיך לעבוד טוב. אתם גם חושבות ככה על ביבי? אני חושבת שלא היה מזיק לו, לא היה מזיק לו קצת עזרה. אני מאמינה בבנט. ביחד, שניהם ביחד. כן, כן. הוא היה צריך להכניס אותו, ולדעתי היה יכול להטיב עם המצב. מה עם גנץ, עם הממשלה? אולי צריך בחירות? גנץ, לא יודעת. פרווה. אולי צריך לעשות, לא טוב, אה? פנים, יש שתי פנים לגנץ. אני אוהבת אותו. אולי צריך בחירות? לא, אני לא צריך בחירות, אני רוצה משיח. אני רוצה משיח. את רוצה גם משיח, עודד? משיח? משיח. Bien sûr. Bien sûr, למשיח. Je veux משיח. Je veux משיח, alors. תודה רבה, מרסי בוקו. כל הכבוד. אנחנו נעשה להפסקה קצרה, נצא לפרסמות ונחזור עם עוד הרבה הרבה אנשים שרוצים לדבר כאן בשוק. אל תלכו לשום מקום. חזרתם לנו כאן בשוק מחנה יהודה בירושלים, שמח כאן בשוק, אנחנו בלי סוקרים, בלי פרשנים, אנחנו מגישים ממש את האוזן שלנו לכל העם, משאל עם, מדבר איתם ישירות מה הם חשים בלב על המצב שקורה כאן היום, בכל הדברים שקרו לאחרונה, במיוחד ההפגנות, נכון יהוד? נכון מאוד. מה דעתך על כל ההפגנות שאנחנו רואים כל היום בטלוויזיה, שהולכות ומתרחבות להן? א', אני חושב שזה חוסר אחריות מצד המפגינים להתרכז בכמות כזאת גדולה. של ציבור מפגינים, במיוחד בתקופה מאוד מסוכנת זו של הקורונה. אבל יש אמרו שהפגנות זה משהו, זה חלק מהותי בדמוקרטיה. אני חושב שפה במקרה הזה ראש הממשלה נתן פה איזושהי לגיטימציה לקיים הפגנות. אני בטוח שמי שהיה שותף לזה לא חשב ש... זה בחוק, מה זה? הוא לא נתן לזה, זה בחוק. יכלו לאסור את זה עם ההגבלות של הקורונה. זה לא שבמצב רגיל כן אפשר לקיים הפגנות, אבל בתקופה כזאת רגישה של הקורונה שיש מלא נדבקים, אני חושב
צריך להגביל את זה למספר אנשים. נכון, ושישמרו מרחק של 2 מטר אחד מהשני, אין בעיה, אנחנו מדינה דמוקרטית, הפגנות זה חשוב, וטוב שיש הפגנות, אבל צריך לשמור גם על הבריאות. אבל הן מוצדקות, נראה לך שזה נכון? אני ברמה האישית חושב שזה לא נכון להפגין, כי גם, אתה רוצה שאני אגיד לך יותר מזה, אנשים מבולבלים, לא יודעים על מה על הפגנות, על העצמאים, על הסחירים, על חוסר תעסוקה, חוסר הכנסה, הדגלים השחורים, נגד ראש הממשלה, לא רוצים אותו. תראה, יש פה, נוצר פה מצב שבהפגנה דמוקרטית רוצים להחליף שלטון שנבחר בצורה דמוקרטית. זה מטורף, זה משהו שהוא בלתי נתפס. יש פה במיוחד שאנחנו יודעים מי עומד אחרי כל העניין הזה. מי? מאהוד ברק, וראינו לו מהציר. איך אתה יודע את זה? אני לא יודע. איך אתה יודע שאהוד ברק עומד אחרי זה? תראה, היום עם הרשתות החברתיות אתה יכול לדעת כמעט הכל. אני ראיתי סרטון של הפגנה על גשר מעל כביש איילון, שבאות לאהוד, אהוד ברק השתתף שם, באות שתי בנות ושאלות אותו מה עם התשלום, הם עדיין לא קיבלו את הכסף. כן, יש לי את הסרטון הזה גם אצלי. אז אם הם שואלות על הכסף, כנראה שאהוד ברק משלם את הכסף הזה. למה? למה זה קורה כל זה לדעתך? לדעתי, אהוד ברק קשה לו עוד משנת 99 להשלים עם העובדה שבנימין נתניהו חזר להיות ראש ממשלה אחרי שהוא ניצח אותו ב-99. וקשה לו להשלים עם זה. הם היו חברים בזמנו. המפקד שלו. נכון. הוא היה המפקד שלו. תראה, אהוד ברק, אני לא יודע אם אנחנו ניכנס לזה, אהוד ברק יש לו את הזכויות שלו, אבל יש משפט שאומר זקנתו, אמר את זה בזמנו יוסי ביילין על רבין. זקנתו מבייש את נעוריו. עד כדי כך. ממש ככה. אני ממש, תשמע, אני הרצתי את האיש הזה. אני איש מפלגת העבודה, בזמנו עוד גם תמכתי בו. אבל כשאני רואה את ההתנהלות ואת ההתנהגות שלו, זה מעורר בי חלחלה, כי בסך הכל זה גורם לפילוג בעם. נכון שרוצים להחליף את בנימין נתניהו, נכון שיש עננה של 3 סעיפי אשמה נגדו. אז אולי הוא בעצם, צריך להגיד חבר'ה פוס, אני יוצא רגע לעסוק בעיניים. למה הוא לא פורש? אולי באמת היה פורש, היה נגמר כל הבלגן. תראה, בנימין נתניהו נבחר באופן דמוקרטי, אפשרו לו להתמודד, יש פה בית משפט, החוק אומר שהוא יכול להתמודד, הוא יכול להיבחר, ואני דוגל ואוחז באמרה שאדם חף מפשע כל עוד לא הוכח אחרת. אבל הוא מתפקד טוב, הוא משהו שלה טוב. תראה, לתפקד בתקופה כזאת קשה, שכל העולם מתמודד עם הקורונה, אנחנו רואים איך זה קורה עם מנהיגי עולם, איך קשה להם להתמודד עם העניין הזה. בנימין נתניהו, הוא עמד בגל הראשון בצורה איתנה, בצורה מקצועית, בזכותו בעצם מספר הנדבקים היה קטן מאוד. מה לעשות שיש לחץ כלכלי, אנשים רוצים לעבוד, להתפרנס, הוא רצה להיטיב עם העם, ולדעתי במקרה הזה הייתה קצת אוזלת יד, כי לא היו צריכים לאפשר לקיים חתונות, אירועים, או נתתי דוגמה קודם של הפגנות בכמות כזאת גדולה של אנשים. זה מאוד מסכן. מבחינתך שימשיך את תפקיד כראש ממשלה, אין לך בעיה עם זה. אני ברמה האישית חושב שהאיש הזה הוא נרדף, הוא ראש ממשלה טוב, לא סתם הוא נבחר כבר 12 שנה או 13 שנה שהוא מכהן בתפקיד הזה. יש רדיפה מאוד מאוד אישית כלפיו, כלפי משפחתו, כלפי אשתו והילדים, וזה נראה לי שזה יורד לפסים מאוד נמוכים. אני רואה אותו, ראיתי אותו שהגיע לבית משפט, יש משפט, מתנהל משפט, אני חושב שבית המשפט הכריע, אם הוא יצא, אני גם אומר את זה בכל שיחה שלי עם חברים, אם בית משפט יפסוק שהוא אשם, מבחינתי שיקבל את העונש המרבי, אבל כל עוד לא היה משפט, תניחו לו, תנו לו לנהל את המדינה הזאת. תגיד לי, לדעתך, צריך בחירות עכשיו? ממש לא. הממשלה מתפקדת טוב עם כל החלב בשר הזה שמחובר ביחד? תראה, הממשלה לא מתפקדת. שאלה, צריך להחליף אותה. נחליף זה הכי קל. אנחנו, אני חושב שהגיע הזמן שצבי האוזר והחבר שלו במפלגה יפנימו שבממשלה כזאת רחבה, בתקופה כזאת קשה, קשה לנהל את המדינה. והם מבחינתם, הם יעשו מעשה חכם ונכון אם הם יצטרפו לימינה כמו שהם אמרו,
ושימינה יחברו למפלגת לליכוד, יקימו ממשלה צרה יותר, אבל יותר יעילה. המשטרה מתפקדת טוב? תראה, המשטרה, בעצם הם תמיד עומדים בפרונט, וכל מה שהם לא יעשו תמיד יהיו נגדם. בכללתך, תן להם ציון, בין 1 עד 5. 4 פלוס. כל הכבוד. תודה. ומשהו למשפחה, אנחנו בשבוע המשפחה, ערכי המשפחה, אמא, אבא, כמה המשפחה חשובה בעיניך? בעיניי החשוב, המשפחה זה הכל. יש לנו משפחה, יש לי ברמה האישית, משפחה מדהימה, אישה ושלושה ילדים, אין לנו הורים, יש לי אשתי רק אבא, ההורים שלי לא בין החיים, יש לנו משפחה מדהימה, ציונית, אוהבת את המדינה, יש לי אישה שהיא תשמח לשמוע את זה בטלוויזיה, שהיא, א', היא רואה תמיד את ערוץ 20 בבית, אנחנו, יש כפייה של ערוץ 20 בבית, אשתי מאוד, מאוד בעד ארץ ישראל, מאוד ציונית, גם אני כמובן, ואנחנו אוהבים את המדינה ורוצים שיהיה את הכי טוב למדינה שלנו. אמן ואמן ואמן. תודה רבה. תמסור לאשתך איזה מילות אהבה, בבקשה. אני רוצה למסור לאורלי אביר לב, אשתי היקרה, ולילדיי, מתן, נועם ונטע, מלח הארץ, קצינים בצהל, שמשרתים את המדינה, שנהיה חזקים כולנו ושנעבור את המשבר הלא קל הזה ולא פשוט, ושנמשיך הלאה ושנהיה בריאים כולנו. אמן ואמן, תודה רבה לך יקירי, כל הכבוד, עונג גדול. אהוד, תודה רבה. אני קורא רגע לדוד שהבטחתי לו כבר 5 פעמים לסגור את הרעיון הקודם שלא הספקנו. דוד, הבטחתי ואני, שאתה אומרת, אם מבטיחים חייבים לקיים, נכון? אמת, אמת לעמיתה. אז בואי תגיד סוף סוף, אתה יצאת מפה שלא סיימת להביע את כל מה שאתה להגיד, ועכשיו אני לא מפריע לך, סע. אז אתה יודע, מקובל אצלנו היהודים, דבר הלמד מסופו. אתה מכיר 13 מידות, אתה תלמיד חכם, אני יודע. יש דבר הלמד מעניינו, דבר הלמד מסופו. אז תראה, אני אקרא לך מספר ציטוטים, ציטטות. ואני ברשותך, אני אגיד את הציטטה, ואתה תגיד מי לדעתך אמר את זה. Okay. חידון, הנה, חידון טריוויה לכל עם ישראל. בבקשה. המשפט הראשון אומר ככה. לחברה אסור להרשות לבעלי מוגבלויות ומנוונים ללדת את דומיהם. עוד פעם, למען הסר ספק, דבר דבור על אופניו. לחברה אסור להרשות לבעלי מוגבלויות ומנוונים ללדת את הדומה. מי אמר את זה? תן את המיקרופון, שאני אשמעו אותי. רוזוולט, נשיא ארצות הברית. זכית בשני קציצות עם אורז של העיראקים. נמשיך הלאה. אני יודע, אני מכיר את העסק. רגע. שאלה הבאה. שאלה הבאה. שאלה הבאה, אני הולך לכאן כי אתה בטח לא תסבול אותי עד הסוף. לא, לא אסבול. מי אמר, אוכלוסיית העולם צריכה לקטון ב-50%. אוי ואבוי. זה אין לי מושג. אוכלוסיית העולם צריכה לקטון ב-50%. הנרי קיסינג'ר אמר את זה. נמשיך קדימה, נמשיך, נמשיך. מי אמר, אל תציץ, מה אתה מציץ? הקשישים הם אוכלי חינם. מי אמר את זה? גם קיסינג'ר. קיסינג'ר. הנרי קיסינג'ר, מזכיר המדינה לשעבר של ארצות הברית, זה העביר, כמו שאני מעביר גרביים, ככה הוא העביר נשיאים. נמשיך קדימה, נמשיך קדימה. מי אמר את הציטטה הבאה? בעוד 10 שעה, גילוי נאות, זה נאמר בשנת 2012. Okay, בשנת, אמר ככה, אמר, אתה מסלם אותי, נכון? כל הזמן. עם ישראל שידע, בעוד 10 שנים, קרי ב-2022, ישראל כמדינה יהודית תחדל מלהתקיים. סיימה את תפקידה ותרד מעל במת ההיסטוריה. מי אמר את זה? קיסינג'ר. יפה, נמשיך קדימה. נמשיך קדימה. מה זה אנדרטה ג'ורג'יה? אין לי מושג. אנדרטה ג'ורג'יה זה אנדרטה שהוקמה, אני חושב, ב-1994, אל תתפסו אותי במילה. באנדרטה ג'ורג'יה כתוב 15 הדיברות החדשות. אהבת לרעך כמוך? נכון. לא. קבלת אביך ואת אמך? לא, ממש לא. אז כתוב שם ככה. שמירת האנושות, את קו האנושות האוכלוסייה, בבקשה תקרא איתי, מתחת ל-500 מיליון. ואז יתקיים איזון נצחי עם הטבע. זאת אומרת, בוא, אני אסביר לך, למה הלכתי מהסוף. הלכתי מהסוף כדי להראות שהתוכנית של אותם אנשים שמתכננים את התוכנית הזאת שנקראת אג'נדה 21, ואני לא הולך להכין לכם תחמין בשבת, ואני לא הולך ללעוס לכם את האוכל, ואם עם ישראל מתעקש להיות טיפש ומטומטם, אז שיקבר בקבר של נאצר אמן. אלא אם כן, אני בכוונה בוטה, זה למדתי מפרופסור לייבוביץ' שאמר שאתה רוצה לזעזע את זה שבצד השני, תעלוב בו. עם ישראל הוא עם הספר. עם ישראל צריך לצאת מהבלי העולם וללכת קצת להכיר את העולם שאנחנו חיים בו. התוכנית הזאת שנקראת אג'נדה 21, עכשיו אני מספר בשתי דקות כדי שהעם ילך ויעשה את שיעורי הבית. דקה אחת. אג'נדה 21.
אז ככה, ועידת ריו 1992, 178 מדינות חתמו על הסכם שפירושו דילול האוכלוסייה האנושית בשם כל מיני מושגים יפהפים, עולם בר קיימא, שמירה על הפלנטה, בוא נשמור על הדגים, על דגי הזהב, בוא נשמור על האריות שנכחדים באפריקה. אבל כשאני קורא את הנרי קיסינג'ר ואת כל האנשים הנכבדים האלה שאומרים לי קשישים הם אוכלי חינם, קשישים הם אוכלי חינם, העיקרון המצדיק חיסון בכפייה הוא רחב דיו כדי להצדיק גם קריטת חצוצרות. מה שאני רוצה להגיד שהאג'נדה 21 היא חלק מתוכנית אג'נדה 21 30-50. אם אתם רואים תמות שקולים אתכם בתוך גטאות בערים, זה חלק מתוכנית. אם ימציאו לכם איזה קוביד, שאם בסתם, קצת מחשבה יהודית, אם אתה לוקח את הקוביד והופך את הכיוון של האותיות מהסוף להתחלה, אתה תקבל דיבוק. ולמה 19? מעניין שגם החוטפים באמריקה שהורידו לכאורה את התאומים, זה גם היו 19. מעניין שיש להם חיבה לכל מיני מספרים, 33, 66, 666, את זה אני משאיר לעם ישראל שיבדוק. אבל אג'נדה 21 מדברת על התוכנית של האליטות, איך לסדר להם את העולם עד 2050. לפי התוכניות, כל האנשים כאן לא אמורים להיות. אז איך עושים את זה? נורא פשוט. קודם כל מוציאים פיילוט. מייצרים בוואן, בכמה מיליוני דולרים, איזה וירוס שאי אפשר לעשות איתו כלום, אלא אם כן מהנדסים אותו באופן אנושי. למה? כי אלוקי ישראל ברוב חוכמתו בנה חיידקים ובנה וירוסים. אם יש לנו וירוסים, זה כדי להגן עלינו מהחיידקים. אם אתם הייתם יכולים לראות מה יש על הקרית בלילה, אתם לא הייתם ישנים שם. לכן הקדוש ברוך הוא ברוב חוכמתו סגר לנו ממדים מסוימים כדי שאנחנו לא נראה. אלא מי? יושבים שם למעלה כמה משפחות שהם הבעלים של הפדרל ריזרב, כל השמות היפים האלה, רוקפלר ורוטשילד ודופונט וברבור, כל מיני שמות כאלה שאתם מעולם לא תראו אותם. לא תתקלו איתם, הילדים שלכם לא יהיו איתם בקייטנה, אתם לא תתחתנו איתם, אתם לא תבואו בקהלם, שום דבר. הם למעלה, הם הפירמידה הכתומה, זה החלק למעלה, למעלה. כן. והם מחליטים, הם מחליטים. עכשיו אני מצטט את קארול קוויגלי, שמי שיחקור מי זה קארול קוויגלי, הוא היה המנטור של ביל קלינטון באוניברסיטת ג'ורג'טאון, משם יצאו כל המרעין בשין. וקארול קוויגלי נתנו לו רשות להיכנס לפני ולפנים, להיכנס לג'ורג'טאון ולכתוב ספר שכל, אני מזמין את כל עם ישראל ללכת ולחפש אותו, קוראים לו Tragedy and Hope, טרגדיה ותקווה. ספר כזה עווה, שהנה גילוי נאות, אני לא קראתי אותו באנגלית, הוא מאוד קשה. אבל את הדף הראשון ואת החלק הראשון אני קראתי. ומה כתוב בחלק הראשון? כתוב שכל תכלית הסדר העולמי החדש שהזכיר אותו נתניהו, בנימין, איתי, סליבן, חרה של סבתא שלי נעימה, כל השליטים למיניהם, ואני מקווה שלא תצנזר את זה, כל השליטים, כל ראשי הממשלות של אירופה, כל המדינות, אומרים לכם סדר עולמי חדש, תדעו לכם שהכוונה היא לרייך הרביעי. הרייך הרביעי. ואם אתה מסתכל בתוכנית הזאת של קארול קוויגלי, מה שהוא כותב בדף הראשון, אז הוא כותב, כל תכלית הסדר העולמי החדש, להעביר את ענייני ניהול הפלנטה לידיים פרטיות. אני אגיד את זה עוד פעם. 25-30 משפחות, 10,000 איש ינהלו את כל הפלנטה. אז זה יהיה ככה, אג'נדה 21. זה ים, זה אדמה, זה משאבים, זה דירות, זה נכסים, זה עצים, זה הכל. זה הכל. ואם אתה מסתכל סביבך ואתה רואה זה הולך ומתגשם, אז אתה לא מתבלבל, זה באמת הולך ומתגשם. זה אג'נדה 21. עכשיו רגע, חכה, דבר אחד קטן. הנה עם ישראל ילך יעשה את השעורי בית בעצמו. בורי סטרונג, כדאי שתקראו את מורי סטרונג, וכדאי שתבינו שהקורונה המטומטמת הזאת אין שום חיידק. יש שפעת שינדסו אותה, כי רצו קצת עשן עם האש, אבל מה שיהרוג אתכם זה לא הקורונה. גם הקריסה הכלכלית שהיא בתוכננת, כי מורי סטרונג אמר, אני אקריס את הציביליזציה המערבית. אתם יכולים לבדוק איתי, הם כל כך מזלזלים בכם, שהם שמים את זה מולכם ברשת, אבל הם בטוחים שאתם ברוב טמטומכם תלכו לתוכניות בישול. ולכל מיני תוכניות של מפגרים של מונית הכסף, במקום ללכת ולקרוא את מה שצריך. במקום לקרוא את מה שצריך. אז מורי סטרונג אמר, אני אקריס את הציביליזציה המערבית. ואז מה יהיה? אני אגרום לכם למחסור במזון. בסין כבר עושים את זה. יש כרטיס סוציאלי, יש נקודות, אין כסף מזומן. תגידו שלום לכסף המזומן. ואז מה יקרה? כשאתם תרצו לקבל מזון בתלושים, אז יפתחו לכם כל מיני מחנות ויגידו לכם, מי שמתחסן, והנה תקלוט מה שאני אומר, שש חיסונים. שזה עיקור וזה שינוי של DNA וכל מיני כאלה, ומי שלא יתחסן ימות מרעב. אתם חושבים שאני צוחק? הכל בכתובים, לך ותעשה שיעורי בית. הכל כתוב.
הנה, זהו, נגמר. דוד, אנחנו שמענו, יפה. יש פה קונספירציה מאוד עמוקה וגדולה. ברגע שאתה אומר קונספירציה, אז זה לעג. לא, לא לעג. משום שמי שהמציא את המילה קונספירציה, זה ה-CIA כדי ללעוג לאנשים כמוני. לא קונספירציה, יש פה איזה תכנון. יש פה תכנון. איזה תזה. תזה. תזה יפה, מעניינת, שאולי גם נכונה. בוא אני אוכיח לך במשפט אחד שזה... אחרון אבל. אחרון. כמה אנשים מתו מהכביכול נגיף שקוראים לו קורונה? 500 איש גיל ממוצע, בין 75 ל-85, תבדקו אותי, האמינו לי, אני עיראקי חכם, האמינו לי. בשביל 500 איש שמתו, ספק ספקה שאתם אומרים קורונה, לא מקריסים כלכלה, לא משביטים את חוט השדרה של מדינת ישראל, לא משביטים את הכלכלה העולמית, לא מקריסים בעלי משפחות, בעלי בתים, אלא אם כן, זה בכוונת מקבל של מורי סטרונג שאמר, אני אעשה פיגוע כלכלי, שלאחריו אתם תעמדו בתור כדי להתחסן. זה הכל. אוקיי, זאת תזה, זאת תזה. אנחנו חייבים, יש לנו מבזק, נכון? רק חדשות עכשיו, אנחנו צריכים לחזור למבזק, אנחנו כבר נמשיך, גם אולי עם דוד, ועוד הרבה אנשים שעומדים פה בתור לדבר איתנו, אל תלכו לשום מקום, מבזק וחוזרים.